אנחנו רוצים לעבור עכשיו לסדרות, אליך, איתן זליגר. אלן יונתן, ואנחנו פה בסדרות, יחד עם דודו רולצמן, ולמעברון. ערב טוב, ערב טוב לכם, אנחנו פה מסדרות, הגענו היום אחרי הצהריים לפה. סדרות נראית פעילה, דודו הולצמן, שלום לך. שלום וברכה. קודם כל, סדרות נראית רגועה, שקטה, החיים כמסלולם, למרות שאנחנו שומעים על מה שנקרא, על מתח של בלונים שעפים מכיוון הרצועה לכיוון הדרום, שריפות פה ושם. חששת לבוא לפה? חס וחלילה, נהפוך הוא, אני שמח לבוא לפה. קודם כל, יש לי הרבה מאוד חברים פה בעוטף עזה, אני שמח לבוא לדרום, אני נמצא פה הרבה בדרום, אני מטייל בדרום, ואני חושב שהדרום זה לא כל כך רחוק מתל אביב, 40-50 דקות, אנחנו פה, ואנחנו נהנים. אפילו פחות מזה. ונתחיל עם פרשנית הצבאית של ישראל היום, כתבת לענייני צבא וביטחון, לילך שובל, ערב טוב לילך. ערב טוב לכם. תמונת מצב מהעיניים של הצבא, איך הוא רואה את השישה ימים האחרונים, שאנחנו התחלנו את זה בבלון אחד או שניים, ולאט לאט זה נהיה מתקפת בלונים על ישראל. גם היום אנחנו ראינו מספר דו-ספרתי של בלונים ששוגרו בעצם מרצועת עזה לעבר ישראל. הצבא רואה את זה בחומרה, גם שר הביטחון וגם הרמטכ"ל כבר הודיעו שתהיה תגובה לבלוני התבערה. וכמו שראינו בימים האחרונים, היו תקיפות של הצבא ברצועה וגם סגירת מעבר כרם שלום למעט ציוד הומניטרי. בצבא לא מתכוונים מצד אחד לעבור על זה לשתיקה, מצד שני עדיין גורסים בעמדה שלפיה אין, בלונים הם לא עילה ליציאה למלחמה או לאיזושהי הסלמה, התקיפות הן אומנם כואבות אבל הן נקודתיות, וככל הנראה הצבא לא ינקוט באיזושהי פעולה כל כך חריפה שתביא אותנו להסלמה עם בצועת עזה בעקבות הבלונים האלה, כי בסופו של דבר... אני אומרת שבסופו של דבר... לילך, אז אני צריך להבין את הסתירה. מצד אחד את אומרת... תמשיכי, כן. אני אומרת שמצד אחד זה באמת כואב... אני אומר שאת... בלונים ששורפים שדות ברצועת עזה והמראות קשים וזה כואב לחקלאים. מצד שני, הצבא אומר... לא מדובר כרגע בסיכון חיי אדם, ומעבר לנזק התודעתי, אין נזק לחיי אדם בשלב זה, וזה לא מצדיק איזושהי הסלמה. אז אני צריך רק להבין את הסתירה בדברים. מצד אחד לא רואים בזה עילה למלחמה, ומצד שני לא יעברו על זה בשתיקה. אז איפה הלא יעברו על זה בשתיקה ולא עילה למלחמה? איפה אנחנו, איפה עובר הגבול, ומה הצבא כן מתכנן או מתכוון לעשות? הלא יעברו על זה בשתיקה, הכוונה היא איזושהי תקיפה לצערי, או זאת ההחלטה של הצבא, זה איזושהי תקופה נקודתית כל פעם, בהתאם לכמות הבלונים שהם מופרכים, אם אתמול הופרכו יותר מ-20 בלונים, בין 20 ל-60 תלוי את מי שואלים, אז הייתה תקיפה של כמה יעדים של חמאס ברצועה, ואם יום קודם לכן היו שניים או שלושה בלונים, אז התקיפה הייתה נקודתית יותר, או שהוחלט רק על איזושהי סגירת מעבר, הצבא לא הולך לשבור את הכלים על הדבר הזה. בעצם מדובר באיזשהו איתות של חמאס, אני אומרת שהבלונים הם בהכוונה של חמאס, מדובר באיתות של חמאס, שמעוניין בעצם להשיג יותר בצד ההומניטרי בישראל, וישראל כמובן לא תיתן לו את זה. אז אני מבין שאנחנו התחלנו עכשיו בספירה של בלונים במקום של טילים, ואנחנו מדברים שוב פעם על ריטואל שאנחנו נתקוף, ובעצם אנחנו חוזרים לריטואל הישן ששום דבר לא קורה, והם שולחים ואנחנו מגיבים ועד שזה נרגע. נכון, אנחנו מכירים את זה היטב מהרקטות, כאן מדובר בבלונים, הבלונים שוב זה לא נעים, אבל יש שיגידו שפחות חמור באיזשהו מקום מהרקטות, כיוון שהם פחות מסכנים חיי אדם, אם כי כמובן זה נזק כלכלי עצום ומראות מאוד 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 קשים, אבל כרגע זו ההחלטה בצבא, יש על זה דיונים, בעיקר אתה יודע, משגרים איומים כלפי רצועת עזה, אבל בשלב זה, כמו שאני רואה, זה לא הולכים להסלים את התגובה רק על בלונים. בגדול את אומרת שהם משגרים בלונים ואנחנו מחזירים להם בשיגור איומים בגדול. בעצם כל הזמן דיברו עלינו ש... כן. הכל הזמן אמרו לנו שתקופת אביב כוכבי תהיה תקופה שונה. זאת אומרת, התגובה של אביב כוכבי, הצבא בהנהגתו של אביב כוכבי הוא צבא אחר. למעשה, בעניין הדרום או בעניין הבלונים, זה בעצם אותו צבא, זה לא צבא אחר. נכון, אבל
הצבא הוא לא צבא אחר, אני חושבת שכמו שיש הרבה פוליטיקאים שמבטיחים הבטחות ובסוף מתיישבים בכס התפקיד שלהם, זה ראש ממשלה, שר ביטחון, פחות או יותר נוקטים באותה הגישה. גם הרמטכ"ל, הוא עשה הרבה מאוד שינויים בצבא, אבל זו הגישה כרגע של הצבא, שהיא לא השתנתה לא בתקופת אייזנקוט וכמובן גם לא עכשיו. לילך שובל, ערב טוב, ושנדע ימים יותר טובים מאלה. תודה. ונמצא איתנו פה בסדרות, גם הוא הגיע איתנו לסדרות, לכל היום פה, ברוך ידיד, הפרשן לענייני ערבים של הערוץ. ברוך, אנחנו כבר בשישה ימים של לאן זה הולך בעצם. שישה ימים, זה הולך, זה מתחיל במעט בלונים, זה עולה כבר לדו ספרתי. החמאס מתכנן איזה החרפה, או שהוא גם נוח לו המצב הזה שאנחנו לא כאן ולא שם? בואו נגדיר את המצב, ראשית כל. כעבור בחלוף שנתיים למה שהחמאס מכנה, מלחמת ההתשה, חמאס כרגע נמצאת בנקודת זמן שבה היא משנה את המשוואה. לא יותר שקט תמורת שקט, אלא אמור מעטה, שקט תמורת פיתוח כלכלי. הרי חמאס דורשת כעת בצורה ברורה לחלוטין פרויקטים של תשתית ברצועת עזה, תעסוקת ידיים עובדות, ופרויקטים נוספים כמו למשל מתקן להתפלת מים ועוד. צריך לומר שברקע נמצאת גם בעיית כספי הקטרים, הסיוע הקטרי. זה מה שיעצור? לא, לא, זאת בעיה המשנית. זאת בעיה, גם אם הכסף הקטרי ייכנס... אומרים לנו בכל מקום שה-15 מיליון זה לכאן אין... כנראה 30. גם אם הסיוע הקטרי ייכנס, חמאס, כפי שהיא כרגע מתבטאת, חמאס לא תעצור בזה, אלא אם כן גם היא תקבל את הפרויקטים הכלכליים שעליהם דיברתי קודם. לגבי סיפור הכסף הקטרי, כמה דברים שצריך לומר. ראשית כל, ישראל מעורבת, אומר השגריר הקטרי מוחמד עמדי, מגענו עם הישראלים, הוא מכוון בין השאר לראש המוסד. הם לא בפעם הראשונה, זה דבר של מה בכך. שתיים, צריך לומר, הקטרים חוששים. הם פעם אחרונה העבירו כסף, כנראה 50 מיליון דולר, באפריל האחרון. זה היה בצל חשש שמא קטר תיטבע בערכאות משפטיות בינלאומיות על סיוע לטרור. חמאס הרי ארגון טרור. והדבר האחרון שצריך לומר, חמאס מודאגת. למה? היא מניחה שכרגע רוב הסיוע הקטרי אולי כולו יעבור דווקא לבירות, ולכן למי לא נשאר? לחמאס ברצועת עזה. אז זאת למעשה המסגרת שבתוכה כל ההפקה המצולמת הזו מתרחשת. אבל בעצם כשאתה אומר שחמאס דורש פיתוח כלכלי, סיוע כלכלי, מי מפריע לו? מי מפריע לו? זאת אומרת, אם הוא לא משגר לכאן בלונים, לא משגר לכאן רקטות, עסוק בעניינים הפיתוחים הכלכליים, אני מניח שגם מדינת ישראל תצטרף בעצם אל הדרישה שלו הזאת, כי ברגע שהבטן מלאה, השקט יסרור. נכון לחלוטין. חמאס מדברת במונח חיסר. חיסר פירושו מצור. רק היום נפתח מעבר רפיח לכיוון מצרים אחרי תקופה ארוכה. המעבר מזרחה לכיוון ישראל הוא כידוע לכם סגור, וחמאס תובעת במפגיע לפתוח את הגבול מול ישראל גם כדי לאפשר לפועלים פלסטינים מהרצועה לעבוד בישראל. מכאן שהתלות החמאסית בתשתית הישראלית, בכלכלה הישראלית, היא בעיני זאת אומרת, זה בעצם מחזק את התפיסה שגם אתה דיברת עליה לפני כמה שבועות פה בערוץ, על מין מגעים בין ישראל לחמאס. זאת אומרת, יש פה איזה סוג של קשר ישיר, יותר ישיר פחות. המגעים הם ברורים לחלוטין. ראשי חמאס, אפילו אנשי ג'יהאד אסלאמי, מתבטאים ב-48 השעות האחרונות על תפהומת, על הבנות. לא ניתן לקיים הבנות בינך לבין עצמך. משמע, מעצם המונח תפהומת, אתה מבין שזה דבר שקורה, ולפחות ברמת הדו-שיח, כמובן שישנם המתווכים, הקטרי, המצרי, האום ועוד. שאלה האחרונה, אנחנו עוד מצליחים לסיים. בכל הפעמים האחרות חמאס הניג את המדינה, והיו קבוצות אחרות ששיגרו את הרקטות, והוא תמיד אמר שזה לא הוא ממש, וכדומה. מי היום משגר את הבלונים האלה? זה החמאס ישירות, או רק החמאס מעלים את העין? ראשית כל, אנחנו כבר לפני מספר חודשים מצאנו תכתובת בין חלק מהקבוצות שנקראות על ערבק, קבוצות ההתשה או ההתרדה, למשל עם יחיא סינואר, שברצותו מחבא אותם וברצותו מדליק. ראינו הנחיות שהוא אומר להם, רבותיי, המגעים במצרים עולים על סרטון, ראיתם עלייה בכמות השיגורים. כאשר אמרו להם המגעים עם ישראל מתקדמים, ירדו השיגורים. שתיים, ראינו התקשרות בין קבוצות כאלה לבין סינואר על תשלום 200 שח לפעיל. כרגע משתתפים באירועים כולם, קבוצות וודי חדד, חזית עממית,
קבוצות חרב האסלאם, ג'יהאד איסלאמי, אבנה זווארי של החמאס ועוד ועוד. קבוצות ליד החמאס בהנהגת החמאס. לחלוטין, חמאס היא זו ששולטת ברצועת עזה ביד רמה. המון תודה, והיה כרגיל מחכים, מעניין, ונקווה שיהיה יותר טוב. נקווה. ואנחנו נלך להתפרנס או לשתות פה קפה במרכז המסחרי, אתם תלפו מה שאתם רוצים, ונחזור עוד דקה, שתיים לפה, ונהנה. חזרנו, אתם בטח שתיתם לכם קפה, עשיתם משהו, אנחנו פה הסתובבנו, ונהנים מהמזג אוויר הלא רע. מה זה תענוג? רוח, קרירות, פחות דביק, פחות לחות, אבל אתה יודע, צריך לדבר קצת על דברים אחרים שמחממים פה את האזור. לגמרי, ואם אנחנו כבר נמצאים על מזג אוויר, אז איתנו נמצא גיל סיאקי, מנהל מחלקת יער, מרחב דרום של קק"ל. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. בוא נתחיל בחדשות הפחות טובות. מה הנזקים שהיה לנו בשישיים האחרונים? איך אנחנו רואים את הנזקים האלה מבחינת קק"ל ומבחינת בכלל, שאתם בטח עוקבים אחרי כל מה שקורה פה במרחב? למעשה, הבלונים חזרו לנו כבר ביום חמישי שבוע שעבר. מאז בשטחי יער היו כבר איזה 50, כמעט 50 אירועים של שרפות. מעל 700 דונם שנשרפו, וזה אני לא מכליל את שמורות הטבע, ששם השטחים הרבה יותר נרחבים, והנזקים כבדים. מה, זה נזקים שכמו שהכרנו אותם לפני שנה ושנתיים? זאת אומרת, בעצם אנחנו חוזרים על קיץ 2019? אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם, אבל מספרים הולכים וגדלים. הרוח, שעות אחרי צהריים, הרוח טובה. החל מ-12, כולנו בכוננות, הצוותים, היישובים. אז זה בעצם הזמן, תומר. זה הזמן עכשיו, בעצם בגלל הרוח שהיא רוח מערבית, כן. או דרום מערבית, שבעצם שולחת את הבלונים בקלות, כן. לכיוון שטחי ישראל. ואז נשאלת השאלה, מאז הטרור האחרון של הבלונים, מאז השריפות האחרונות, בשנה שעברה, האם כל השטח שוקם? ובעצם אנחנו עכשיו נחזור לראות את המראות הקשים והלא נעימים של הצהוב, של השחור, של הריח, של השרוף, או שזה במידה פחותה ממה שהיה בשנה שעברה? זהו, שלמעשה זה כרגע אנחנו, אני מקווה שזה רק ההתחלה וגם הסוף, אבל אם זה ימשיך כך, יש לנו עוד חודשיים, שלושה של תנאים שיכולים להתפתח שריפות. אני מקווה שלא נגיע לשם. 2018 דיברנו על כמעט 12 אלף דונם יער שנשרפו. אני מאוד מקווה שלא נגיע לשם. אתה יודע מה, בוא לא נגיע לשם. בוא נדבר על הדברים הטובים שיש פה באזור. קח אותנו למסלול אחד, שני מסלולים, שאתה קורא לצופים שלנו להגיע מחר, מחרתיים, בהמשך השבוע. יש לנו עוד שבועיים וחצי עד סוף החופש, ישראלים נשארים רק בארץ השנה. הייתי במצדה בשבת, הוא אמר לי, לא היה אוגוסט כזה בעולם. רק ישראלים, אין תייר אחד, אבל מלא מלא של ישראלים. ותן קצת גם מקומות של מים שבדרום יש. אז קודם כל, יש לנו בנגב מערבי הרבה סינגלים. מי שרוכב אופניים מוזמן גם בחורף וגם בקיץ, יופי של מסלולים לרכיבה. מעבר לכך, יש אתרים של חוף הים לא רחוק מכאן, אפשר לשלב רחצה בים, חוף אשקלון, חוף זיקים. החורף הזה היה מצוין, ויש מאגרי מים שמלאים, אפשר לשלב רחצה במאגרי המים. בנוסף לכך, ביישובים עצמם יש מסעדות, יש פעילויות שמזמינים את הציבור. יש פעילויות מיוחדות שקקל פה בתקופה הזאת עכשיו לטובתנו? בתקופה הזאת פחות, אבל בחגים יהיו הרבה. האירוע הגדול ביותר זה בעצם פסטיבל אדום. דרום אדום מדי שנה, יש למה לחכות. אז תן לנו, לקראת סיום, תן לנו המלצה אחת למי שגר פה באזור. איך מונים משרפות? זאת אומרת, פעם שאמרו להרטיב את השדות, את השדות יותר, להרטיב את החצרות. תן איזה טיפ אחד או שניים לאלה שנמצאים פה, שיכולים למנוע את השרפות אם יקרו. זאת אומרת, הצבא צריך למנוע את השרפות, אבל אחר כך, אם כבר הבלונים נופלים, איך מונים את העניין? למעשה, אנחנו, אי אפשר להגיד שהיינו מופתעים. עשינו את כל ההכנות בקק"ל, גם היישובים עצמם עשו את ההכנות. זה נושא של הסביעה, שלא תהיה צמודה לבתים, למבנים, שלא יהיו עצים ממש סמוכים לתשתיות, מה שנקרא קווי חיץ. אנחנו אצלנו בקרן קיימת עושים דברים נוספים, הנושא של הראייה, הראייה של הכבשים, ואנחנו במצב יחסית טוב. המון המון תודה.
ונקווה שכולם יבואו לטייל אצלכם בשטחים, בשטחים הפתוחים, ויאכלו פה וייהנו פה מכל המזג אוויר. המון תודה, ושלא לא יהיו צרפות. אמן. ונמצא איתנו עכשיו גם יונתן רז, הוא מזרחן שינסה להסביר לנו קצת בהרחבה יותר. מה בעצם החמאס רוצה? זאת אומרת, מה המטרה המרכזית שאתה רואה פה בגל הזה? הרי כל הקורונה בעצם מאז מרץ, אנחנו רואים שקט בחזית הדרומית. גם כי הם היו עסוקים בקורונה, וגם כי הם לא רצו להרתיח יותר מדי את האוויר פה. מה עכשיו הם נזכרו ומה עכשיו הם רוצים? טוב, למי שחושב שהמזרח התיכון נח בשלווה בגלל הקורונה, אז זה לא באמת ככה. ציפינו, חשבנו שזה לא מגפה, זה תרופה. כן. הקורונה פגעה בהם, לא במידה גדולה, אבל שבמשך חודשיים הראשונים של הגל הראשון, כמעט ואף אחד לא עסק בפלסטינים או במדינות מסביב, עסקנו בקורונה, ומישהו התבלבל וחשב שזה נגמר, אז זה לא נגמר. חמאס נמצאת במצב אולי הקשה ביותר שלה, אגב זה בעלימה למה שחיזבאללה נמצא במצב הקשה, כי הכסף הגדול שהיה מגיע וזורם הפסיק, אגב, גם תנועת האחות, הג'יהאד האיסלאמי, מפסיקה לקבל המון כסף. שתיים, בוא נגיד את האמת, זה גם לא מעניין את העולם הפלסטינים. כבר שנים הפלסטינים לאט לאט הולכים ומתמעטים בדו-שיח הבינלאומי, גם בגלל המהלכים של מדינת ישראל, אגב, גם בגלל העובדה שבאמת באמת גם לעולם די נמאס מהעיסוק הזה. ולכן הם נמצאים במצב קשה והם ממשיכים, הם מבינים שבשביל להעיר אותנו הם צריכים לשרוף מחדש ולהעיר את השטח מחדש. יש קשר בין מה שקורה היום בלבנון, גם המצב הכלכלי, גם הפיצוץ האדיר, גם ההתעוררות בעצם של העם שבא ואומר אנחנו רוצים הנהגה אחרת, אנחנו לא רוצים חיזבאללה, אנחנו לא רוצים נשק, אנחנו רוצים לחיות חיים. זה משפיע על החמאס? אני אשאל את ההמשך של דודו. הפגנות כמו שראינו בלבנון יכולים להיות גם ברצועת עזה או ברמאללה? שלא נתבלבל מהתמונות היפות שאנחנו חווים בשבוע האחרון מלבנון. בלבנון יש מצוקה... חלקם לא היו כאלה יפות, כאילו. בלבנון יש מצוקה קשה ואמיתית, וגם בלבנון יש רצף שלם של היסטוריה, של מחאות והפגנות שעשו שינויים. זה לא העניין ברצועת עזה. רצועת עזה נשלטת על ידי ארגון קשה, אכזרי, ששולט ביד רמה. נשאלה פה שאלה מקודם, האם הוא יודע איזה הפרחת בלונים... החמאס שולט בכל, החמאס ברצותו עוצר, ברצותו מאפשר, ולכן מבחינתנו קשה לראות את העזתים יוצאים בהמוניהם ולא נהרגים על חומות נוסרת או העיר עזה. וזה לא, אי אפשר להקיש את מה שקורה היום בלבנון למול רצועת עזה, הגם שיש אנשים שבאמת באמת נענקים תחת עול הכלכלי ותחת עול העוני. אמר לנו מקודם פרשן עכשיו עיני ערבים בערוץ, שיש איזה מגעים כאלה בין ישראל לחמאס. קודם כל, האם זה אפשרי בכלל? האם החמאס, בתפיסה האידיאולוגית שלהם, עזוב את הפרקטיקה, בתפיסה האידיאולוגית שלהם, מסוגלים לנהל לפחות לדגמן ניהול מין מסע ומתן? האם זה לא עומד בסתירה לכל מה שהם הם מאמינים בו? והדבר השני, האם לישראל יש אפשרות להתקדם במסע ומתן הזה, נגיד, בעניין השבויים והנעדרים? אני חושב שאנחנו פספסנו טיפה. מדינת ישראל פספסה את הגל הראשון בהקשר של הנעדרים והשבועים, וכבר התבטאתי בהקשר הזה בתוך הערוץ הזה בזה שהיה צריך לנצל הצלחה. אבל צריך להבין, חמאס היא תנועה פרגמטית. יש את האמנה של החמאס שאומרת לא, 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 והיא, אני מזכיר, חמאס היא תנועה מוסלמית, אסלאמית, דתית, אבל היא גם פרגמטית, היא רוצה לחיות, והיא רוצה כסף, היא רוצה דלק, והיא רוצה חשמל, ולכן מתקיים איזשהו דיסוננס שלהם מאוד ברור, שמצד אחד כן מדברים איתנו דרך מתווכים, ומצד שני שונאים ורוצים ברעתנו ובהשמדתנו. ולכן בהקשר הזה הם ימשיכו לנהל איתנו את אותו מסע ומתן שמתנהל לשירותם ולצורכיהם. אבל יכול להיות רק בגלל זה אנחנו מקבלים עכשיו בלונים ולא מקבלים רקטות? אגב כן, כי יש להם פקל דרדור זה נקרא, הם מדרדרים את המצב לאט לאט בשביל להזכיר לנו שהם נמצאים, ולכן אנחנו מיד לא רואים רקטות. אגב, בשונה מהג'יהאד האסלאמי מבחינתו הוא לשרוף את הכל ולפתוח במלחמה גדולה. יונתן רז, זה היה מאוד מעניין, מאוד מחכים, וניפגש בטח בפעמים האחרות פה בערוץ. עד עכשיו דיברנו רק, דודו, רק עם אנשים על. בוא נדבר עם האנשים עם. אתה אומר אנשים מהשטח. ברור, בשביל זה באנו. כל מה שעשינו עד עכשיו, בדרך כלל אפשר לעשות גם בירושלים. עכשיו זה דברים חדשים. נמצא איתנו שייקה שקד, הוא חקלאים מנתיב העשרה. ערב טוב. ערב טוב לכם. קודם כל, מה שלומך?
אני בסדר, וכמובן נכנס למתח גם קורונה וגם בלונים וגם חסר עובדים. כל החקלאות מגמגמת, ואנחנו בתפילה. תן לנו זה, תן תמונת מצב על החקלאות. האמת היא גם כולל הקורונה, ובטח עכשיו עם כל ההתחממות שאנחנו חווים פה. הקורונה השפיעה בצורה מאוד דרמטית על החקלאים והחקלאות בארץ. זה מתחיל מזה שאנחנו מבוססים ונתמכים על ידי עובדים זרים בחקלאות. 90% בעיקר תאילנדים. בעיקר תאילנדים, עובדים זרים, זה בגדול. כל אלה שיצאו לפני הקורונה וכל אלה שסיימו לעבוד בחוץ לארץ, חזרו אחרי 5 שנים, רוצים להיכנס ארצה, אין אפשרות כזאת. בשיא האבסורדים... והישראלים? ישראלים לא... זה לא בשבילהם. עזוב. אתה לא יכול היום לקחת ישראלים שמובטלים, שמקבלים בני אבטלה, הוא יגיד, אם הוא מקבל 6,000 שקל, הוא ילך לעבוד אצלו היום, שנקרא בשטח, בשדה. אבל אם יתנו לו 6,000 שקל אבטלה, ועוד 5,000, 6,000 שקל ממנו, יהיו לו כבר 12,000 שקל. אבל ברגע שאתה מקבל ממנו מזכורת, אתה לא יכול לקבל אבטלה. אז בשביל זה אפשר שם הדברים, זה לא חייב להיות. כן, אבל המחיר של העגבניה יהיה 10 שקלים, ואז יביאו מטורקיה, ואז אין לי עבודה ואין לי פרנסה ואין לי כלום. תבינו, זה מין גלגל. אנחנו רוצים עגבנייה בשקל, כאשר אני צריך לשלם לעובד 10,000 שקל כל חודש, כאשר התפוקה שלו היא 5 שקלים לקילו. מה אתה מגדל בעצמך? אני מגדל שרי, אבל בוא נחזור לעובדים שנייה אחת. אז מה אני מגדל? לא, אתה אבל לא, הפוליטיקאים יש לנו מלא. לא, יש משהו שאתם כן יכולים לעזור. אתה יודע, אם אנחנו... ודודו, תודה לך, הוא מבין בזה. בוא נבדוק אותו. יש בין 4,000 ל-5,000 עובדים שנמצאים עכשיו בתאילנד שמתוכננים להגיע לארץ. כאלה שצריכים לחזור מביקור מולדת וכאלה שבאים חדשים במקום הישנים. הם מתעכבים, מסדרים להם כל מיני סידורים. והסידור בשורה התחתונה שלו אומר שמי שיישא בכל ההוצאות של המתנה שם והגעה לפה בארץ והוא יישב בתוך מלונית, לא אצלי במשק, חסדה חלילה. החקלאים ישלמו בסופו של דבר. ואנחנו מדברים על 10,000 שקל לפחות לעובד אחד כזה, ואני צריך לשאת אותו. בדיוק. ואז אני אומר לך, במחיר הזה... לא שווה לך, ואתה צודק. במחיר הזה שישארו שם, ושיביאו עגבניות ומלפונים מטורקיה... אבל זה בדיוק הזעקה. אתה צודק, אתה נכנס למקום שבעצם יש את הזעקה של רוב הציבור, וזה לא משנה ימין שמאל, באמת עכשיו. זה העניין הזה שאיך מרשים לחרדים, תלמידים שבאים מארצות הברית לבוא לא, לפה. לא, רגע, לא, אני אסביר לא, לך, לא, לך, רגע. קודם כל, רגע. זה לא תלמידים חרדים, וגם סטודנטים. רגע, שנייה, לא הרוב, אנשים, הרוב, לא, אבל אני אסביר לך. מדינה יהודית זה... דמוקרטית, לא, לא, בסדר, רוצה להביא לפה למה. כמה שיותר לא, לא, יהודים לארץ ישראל. רגע, אבל אני אגיד לך, זה הכל, מס... אבל זה הכל כלכלי. רגע, זה הכל כלכלי. לא, אני אסביר לך למה. אותי מעניין מי משלם את זה. נכון, אבל אני אגיד לך למה אתה צריך לשלם, והם לא משלמים. הם מקבלים על כל סטודנט כזה 3,500 שקל. הנה, מצאנו את מי להאשים בחרדים. על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים פה עכשיו ונלחמים עכשיו על זה של החקלאים בדרום. אז אני אגיד לך על מה אנחנו נלחמים. יש לו על הפרנסה. פעם ראשונה שיש לו שר חקלאות חקלאי. הגיע הזמן ששר חקלאות ידאג לחקלאים. גם. עכשיו, אני יכול אבל... לתת... אני מסכים איתך. אני אתך כדי שלהבין את העוקץ של העניין. אני אישית, יש לי 50 דונם חממות תקניות מסודרות עם בית אריזה, עם טקטורים והכל. היום אני מגדל רק 50%, ואני בחשש גדול שאני עשיתי טעות שבכלל שמתי שתיל אחד. שייקי, הזעקה שלך נשמעה, ואני מקווה שגם דודו יעזור, כי הוא מבין בחלונות הגבוהים ויביא אותם למעלה, אבל אני מעריך שהממשלה יודעת הדבר הזה, וזה שכח כלות. כשתהיה בחלון הגבוה, תקרא לי, אני אבוא איתך. המון המון תודה, ואנחנו אנחנו עוד פעם, אנחנו נצא לנוח קצת, אתם תלכו לעשות מה שאתם רוצים, אבל אל תשכחו לחזור. את הארוחות פה, ארוחות פה מעיפות לנו את הדפים, הכל סבבה, הכל בסדר, הנה, הלל, תשב, תשב על הכיסא. לאט לאט. הלל ביטון רוזן, הפרשן הכלכלי, הפרשן הפוליטי של ערוץ 20, תן לנו, היה לנו יום סוער היום בכנסת, זה לא יום רגיל. האמת היא, צריך להגיד שבשבועות האחרונים כל יום הוא יום סוער, כל יום הוא יום סוער יותר. כן, אז זה באמת היה יום עימותים נוסף בין ראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו לבין יושב ראש האופוזיציה יאיר לפיד. התחילו שוב פעם להזכיר הורים, ולמעשה ראש הממשלה נתניהו מזכיר ליאור האופוזיציה, שבעבר
אביו, תומי לפיד, ב-2004 היה שר המשפטים, למעשה התנגד לאותו חוק שהיום לפיד בעצם מנסה לקדם. חוק אותו הוא מכנה חוק אנטי-דמוקרטי, חוק שבעצם נועד לפסול את בנימין נתניהו מלהרכיב ממשלה נוספת. אז בדבר אחד... לא להרכיב, להיבחר. בדיוק. להיבחר. לא בטוח שהוא יכול להרכיב, אומר להיבחר. החוק מונע לקבל את המנדט להרכבת ממשלה. אבל גם... לא, לא להיבחר, להיבחר. לא נבחרים פה בישראל. אנחנו לא בוחרים ראש ממשלה. בישראל לא בוחרים ראש ממשלה, בוחרים מפלגה. בדיוק, אז החוק... אבל כחבר כנסת הוא יוכל. כי חבר כנסת יוכל להתמודד. כן, אבל החוק היום בעצם מתיר לראש ממשלה להיות נאשם בפלילים. זה בעצם חוק פרסונלי, אבל בחוק פרסונלי בדיעבד. אני רוצה להסביר. שר לא יכול להיות נאשם בפלילים, וגם חבר כנסת לא יכול להיות. ראש ממשלה כן יכול להיות, בגלל שכאשר תקנו את החוק הזה, היה בעצם חשש שישים ראש ממשלה בפלילים בכדי לסיים את כהונתו. אז החוק בעצם כרגע נפסל, מה שאומר שבחצי שנה הקרובה הוא לא יכול לחזור לחקיקה בכנסת ישראל, שכן, אם הכנסת תתפזר באוגוסט... יש מגעים עכשיו בין כחול לבן לליכוד, איך פותרים את הפלונטר של התקציב, או זה כרגע כפו? ראש הממשלה נתניהו החליט שהוא רוצה בחירות, ואף אחד לא יכול לעצור אותו עד שלא ישכנעו אותו אחרת. זה אתה אומר כעובדה או כפרשנות? את זה אני אומר כפרשנות. אני וראש הממשלה נתניהו עדיין לא ביחסים כאלה קרובים. בוא נגיד שאתה לא כמו ריקלין וראש הממשלה. אני לא כמו ריקלין, אני הלל, ברוך השם. את זה אני אומר משיחות כן עם בכירים בליכוד. נתניהו רוצה בחירות. ולראיה, נתניהו מתחיל לדבר עם התקשורת, התראיין בערוץ 20, אשתו התראיינה גם בחדשות 12 וגם בערוץ 20 היום. אבל אתה אומר שבעצם אנחנו בדרך לבחירות בנובמבר. ללא ספק, ואת זה אני אומר כבר יותר מחודשיים. אבל... כן. דינה דיין, הגעת... תמיד את באה אלינו לירושלים, והנה, את רואה, באנו אלייך, לא ממש למצפה רמון, אבל קרוב. כמעט מצפה רמון, אבל קרוב לבית. עסקנו לך הרבה דרך. די. אז תני לנו איזה, את יודעת, איזה חצי דקה על הדרום בימים אלה, בטח מצפה רמון מפוצצת מטיילים. היום זה ערב של מטאורים, אם מישהו עוד לא לקח את הילדים ושם אותם באוטו עם מחצלות, ונוסע עכשיו למצפה, אז באמת פריירים. בלילה בערך בין 2-4 בבוקר, השמיים מוארים, חוויה שאי אפשר לשכוח. עם ישראל, זה הזמן לטייל, באמת, דרומה. אבל לא בעוצמה גדולה. לא, לא, זה מדהים. בין 2-4 בבוקר, מדהים. ומצפה רמון מחשיכה את הרחובות. נכון, נכון, נכון. אבל העוצמה השנה של המטאורים היא לא עוצמה... בוא נראה, בוא נראה. נחכה ונראה. תראה לך שיש פעם בשנה... אירוע של פעם במאה שנים. כל שנה יש אירוע של פעם במאה שנים, אז גם עכשיו. אבל דינה, לא הזמנו אותך רק בשביל המטאורים, שזה דבר מאוד חשוב, הזמנו אותך גם כחברת מפלגת העבודה. נכון. אני מבין שכמו שהלל אמר שנערכים פה לבחירות, אז כחול לבן ומפלגת העבודה מייצרים איזה סוג של איחוד, זהו. מפלגתו של דוד בן גוריון תמה ונעלמת. כן, אני חושבת שזו טעות. אנחנו יושבים פה בעיר של אמיר פרץ, אנחנו בסדרות, אז אני אדבר במילים מתונות. למה? אבל הזמנו אותך לא מילים. אני יודע, כבוד המקום, כבוד המערך. אני חושבת שזו טעות, טעות קשה, טעות קשה. אני חושבת שאמיר פרץ הולך למהלך הזה אך ורק לטובת שרידותו הפוליטית האישית, ולא מאפשר למפלגה הזאת, שהיא אחת מהמפלגות הכי חשובות, שדרך אגב, אני חושבת שאם הוא ישחרר אותה, הוא יכול לעשות רוויזיה מאוד גדולה, ולחזור כעוף החול בבחירות הקרובות. אני חושבת שזו טעות. כרגע היא מחוקה. לחלוטין לא קיימת. אבל, במידה ובאמת הוא לא יעשה את המהלך הזה, ואני מעריכה שיש סיכוי שזה עוד לא יעבור כל כך בקלות, אני רואה, אני בקבוצות וכו', זה לא הולך לעבור כל כך בקלות, אני מעריכה שאנחנו נראה בבחירות הקרובות את השם מפלגת העבודה בגדול, כי הוא בעצם חובר למפלגה מטה. אבל תנו לו ללכת. זה בעצם שתי גביעות שחוברות ביחד, אז שהוא, אחר כבוד, יתחבר כאיש פרטי. תראי, אני אגיד לך משהו, אצל אמיר פרץ, לחבור למפלגה מטה זה לא דבר חדש. הוא גם חבר לאורלי לוי כמפלגה מטה. עכשיו הוא חובר לכחול לבן. תראה, עוד פעם, אני לא רוצה שנהיה אנכרוניסטים, כי מה ש... ועוד פעם, כלם פאדי, מה שהיה היה. אני מסתכלת קדימה, אם אנחנו באמת, אני מקבלת הערכה שאנחנו הולכים לבחירות, אני לא יודעת אם זה יהיה בנובמבר, במרץ, הדבר הזה שאנחנו רואים עכשיו, ממשלת הקורונה, סו קולד, זה גבייה, זה מת. את אומרת בחירות במרץ? את אומרת בחירות במרץ? יכול להיות נובמבר, יכול להיות מרץ, תלוי כמה, בוא נגיד, תלוי כמה גנץ יתקפל. אז בוא נשמע חברת הכנסת מכחול לבן, ערב טוב לך, חברת הכנסת תהילה פרידמן כחלון, שנמצאת איתנו על קו הטלפון. שמי תהילה פרידמן.
ערב טוב. האמת היא שאני רוצה לדבר איתך על פוליטיקה, אבל לפני פוליטיקה, נעמת אתמול נאום, בעיניי נאום מרגש. בכנסת, נאום הבכורה שלך, דיברת על רבי יוחנן בן זכאי, ודיברת על אבא סיקרא. קודם כל, שפו על העומק, כי בכנסת כרגיל אין עומק, אז קודם כל שפו על העומק. אבל אני אשאל אותך בכל זאת שאלה קשה. מי זה אבא סיקרא של ימינו? תשמע, האמת שחשבתי על זה הרבה היום. אני לא בטוח, זה לא משל, בסדר? לא ניסיתי לומר משל. ניסיתי להחזיר אותנו לרגע בהיסטוריה היהודית, רגע של על סף חורבן, רגע של מאבק פנימי קשה שהחריב עלינו את ביתנו, ולקחת אותנו אל החמש דקות שלפני, ולנסות לזעוק איזה זעקה ולומר... אני לא חושבת שאנחנו חמש דקות לפני חורבן, אבל אני חושבת שאנחנו מאוד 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 מקלים קלי דעת לגבי מה שאנחנו מחוללים, ואני חושבת שלא לעולם חוסן. ואני חושבת שאנחנו מגלים חוסר אחריות, אדיר, מטריף דעת, וכן, יש לו תקדימים היסטוריים לחוסר האחריות, וכדאי לעצור עכשיו. אמרת אנחנו מגלים חוסר אחריות. מי זה אנחנו? בסופו של דבר, האחריות היא של כולם. גם היא, זאת אומרת, לא, אני לא בעניין של כל הצדדים אשמים וזה וזה, לא. אבל אם יש מישהו שרוצה לגרור למערכת בחירות, בגלל אינטרסים אישיים, ויש מערכת שלמה שמשלימה עם זה, אז האחריות היא על כולם. לא, לא, בוא, יש פה שתי מפלגות גדולות שחברו לממשלה אחת שאמורה להישמר. את רומזת על משהו, ואני רוצה לשאול אותך, את חברת כנסת, את יושבת בכחול לבן בתוך הקואליציה, מי אחראי על זה שאנחנו הולכים לבחירות? תראה, הרי יש כרגע ויכוח, נכון? בתוך הקואליציה. בהתחלה אמרו שזה ויכוח על תקציב, ואני מבינה שהיום כבר אפילו את זה לא אומרים. הבנתי שמדברים על מין ויכוח על איך ממנים את המשפטי הממשלה, יש כל מיני דיבורים על מה הוויכוח. בוא נגיד ככה, לפני חודשיים נוצרה ממשלת אחדות, היא נוצרה מתוך הבנה שיש, אנחנו מתמודדים עם משבר אדיר ממדים, ומאז המשבר הזה רק הליך הלך והחריף. אני לא, אני חושבת שזה מטורף לפרק את זה. המון תודה, ואני, תודה חבר הכנסת פרידמן, ואני אשמח שהממשלה הזאת תישאר, אולי כדי שנשמע עוד נאומים שלך בליגה הזאת, ולא רק את הנאומים ששמענו אחר הצהריים בין המנהיגים הפוליטיים שלנו. תודה רבה. ערב טוב. אומרת חברת הכנסת כחלון, יש פה, אנחנו רצים לבחירות, צריך לרוץ לבחירות. את באמת מייצגת לא מעט אנשים, סוג של העם, בסדר? אני אגיד את זה בצורה הכי בוטה. הם לא מבינים שהעם לא בעניין. מנותקים לגמרי, הם לא מאופסים לחלוטין, הם לא נמצאים פה, אני לא יודעת איפה הם חיים, אין לי מושג עם מי הם מדברים, עם מי הם מתראים. הדבר הזה שנקרא כחול לבן, גמור, מת. מפלגת העבודה ברגע זה, גמורה, מתה. יחד עם זאת, למפלגת העבודה, יש בספסל כמה וכמה פיגורות שיכולות להחיות אותה. ולכן אני אמרתי קודם, אנחנו עוד, לדעתי זה עוד מוקדם מדי, ולכן גם אמרתי קודם שאני חושבת שהמהלך הזה של אמיר פרץ לא יצלח. הדבר הזה שנקרא מפלגת העבודה, כעוף החול, לדעתי, הולך לפגוש לנו בפעם הבאה בבחירות הבאות, כי אין ברירה. הציבור הזה, והוא ציבור גדול כרגע, הוא נותן אי אמון מוחלט בתהילה וחבריה, אי אמון מוחלט. אני אחזור אליך, אתה מחוזה בחירות, אני דרך אגב חולק עליך, אבל זה בסדר גמור. תן לי אבל את הסנריום שהבחירות לא מתקיימות עכשיו. איפה, מה, מי צריך לרדת מאיזה עץ, ואיך אנחנו מבטלים את הבחירות שנגזרות עלינו? לא סתם אנחנו משדרים איפה שאנחנו משדרים. במידה וישראל תיגרר לסבב לחימה בעזה, הדבר הזה יוכל... לגרום לחקיקת בזק של חוק דחיית הבחירות, או כמו שקורא... שנחקק היום, לא. עבר היום בטרומית. בטרומית? עבר היום בטרומית, מה הבעיה להעביר אותו? רוב חוקי ישראל לא מגיעים מטרומית לראשונה. אז אני אומר, בסופו של דבר,
כרגע עם המצב יישאר בסטטוס קבוע. אגב, גם אפשר לראות בטיפול בקורונה איך מתעלמים מעשרות מתים ביום ומהרבה חולים קשים ומונשמים. ורק עכשיו משרד התחבורה הודיע שחוץ מיוון, מחר ב-4 הוא יפרסם שורה של יעדים שככה ייתנו לישראלים אוויר, מסכנים, לא היו בחול. אני דרך אגב מאמין שברגע שפותחים את השדה תעופה נגמר ההפגנות בבלפור, אבל יכול להיות שזה אמונה נאיבית שלי. אני מצטרף לדבר הזה, אבל בסופו של דבר, ציניות בצד, אם חלילה מדינת ישראל תמצא את עצמה שוב פעם יוצאת למלחמה, הדבר הזה יוכל לדחות את הבחירות, אבל חשוב לי גם להגיד, בסופו של דבר בבחירות הקרובות אנחנו הולכים לראות לפחות 5 קוראי תיגר על ראשות הממשלה, מלבד נתניהו, ביניהם אנשים גם ייתכן מתוך מפלגת הליכוד. מעניין, מעניין מאוד. הלל ביטון, רוזן, תודה רבה. דינה דיין, תודה רבה. היה נעים לראות אותך גם באזור שלך, באזור המחיה שלך. ואנחנו, תודים, כמו תמיד, אתם הולכים לנוח, אנחנו הולכים להתפרנס, והכל סבבה, נחזור. חזרנו. דודו, איך עד עכשיו פה בדרום? אני רואה שאתה מתחיל להזיע קצת, חם לך פתאום, התחלפה לך קצת האווירה. אבל בוא, אתה יודע מה, בוא נדבר קצת על העניינים המשפטיים. העניינים החשובים. ליד בן ארי לא דיברנו עליה כבר הרבה מאוד זמן. בוא נלך למקום הזה. אז בשביל זה הבאנו את יוסי פוקס, עורך דין יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של הערוץ. זה כל יום מתפתח. זה סיפור שהיה נראה בהתחלה שולי לגמרי, אבל ככל הנראה תופס. אנחנו רואים עדיין כאלה שמנסים להגיד שזה שום דבר, אבל יש איזו התקדמות מסוימת. תן לנו את הבריף מה קרה ב-24 שעות, 36 שעות האחרונות. טוב, אני מקווה שבאמת עיריית ראש העין דוגלת באכיפה שוויונית, וככל ויעברה עבירת בנייה, אולי אפילו עבירות בנייה, וככה זה נראה, היא כרגע כבר זומנה לשימוע. שמעתי כבר שרביב דרוקר צייץ שאין פה כלום, ובעצם הליכודניקים הם אלה שבגללם הם מונעים את הסברת עבירת הבנייה שהיא ביצעה. אם הבנתי נכון את רביב דרוקר, עיריית ראש העין מתדרכת. כן, כמובן. אם הבנתי נכון, אני לא רוצה להגיד, אבל אם זה לא הייתה עליית בן ארי, היה פה כתב אישום כבר לפני שנה. הרי כל אחד מבין שחששו ממנה, כי הרי אם זה היה בוזגלו, סליחה על הביטוי, ובראש העין, לצערי אנשים יודעים, הנושא הזה של עבירות בנייה, אני לא נכנס למדרג החומרה של העניין, אבל אנחנו יודעים שאזרחים פשוטים עושים להם פה רישום פלילי for life על עבירות בנייה. יש לנו דוגמאות כאלה גם מראש העין עצמה? בוודאי. ובאחד מהתוכניות פה בערוץ 20, הביאו אנשים שקיבלו כתבי אישום על עבירות בנייה. לכן צריך להבין דבר אחד. פעם שנייה אני רוצה לומר, שזה דבר שלכאורה כבר מתקדם, כמו שאמרתי, זומנה לשימוע. יש פה חשד שכרגע בבדיקה לעבירה הרבה יותר חמורה. אותה עמותה שבמסגרתה הוקם הפרויקט הזה, זה עמותה לחסרי דיור. צריך היה לתת שם תצירים שאדם אין לו דיר, אין לו דירה. לא רק חסרי דיור, אם אני לא טועה, גם כאלו שצריכים, שתושבי ראש העין. תושבי ראש העין, הוא צודק, וכן אנשים שאין להם דירה. ליד בן ארי, אנחנו יודעים כולם, יש להם בית, יש לה בית גדול מימדים במושב בשרון. לכן מה שאני אומר, שאם יתברר, עכשיו הם קיבלו הנחה גדולה. קודם כל אני מסכים איתך, זה בעיניי הסיפור הגדול. או, רגע, אני רק משפט, וגם צריך להבין שבעמותות העלות קרקע וגם בפיתוח היו פה הפחתות גדולות. זאת אומרת, יכול להיות שבעצם העבירה החמורה יותר, זה קבלת דבר במרמה. כי אם בן אדם מקבל הנחה של מאות אלפי שקלים, שהוא לא זכאי לה, זה קבלת דבר במרמה. אומרים הפרשנים של עיתון גלובס, אני אתן להם את הקרדיט, שבעצם זה לא כזאת עבירה חמורה. למה? כי בתקנון של מנהל מקרקעי ישראל לא היה צריך לעשות את זה. לא היה צריך את מה? את החוסר דיור, חוסר דירה. זה רק בתקנון של העמותה. יכול להיות, אז אולי יש פה תציר שקר. כי עובדה, איך היא חברה? אז אני אומר, הסיפור הזה מסריח. משהו אתה אומר מסריח. מעבר לכך, אני רוצה לומר משהו. הרבה מהתגובות ברשת משמאל רגע, הם בעצם אומרות, נו באמת, אתם חפשים מתחת לאדמה למצוא עבירות. אני רוצה לומר משהו. ליאת בן ארי היא המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית. וזה אומר שהיא בעצם עומדת בראש האכיפה של עבירות מהסוג הזה. היא צריכה להתפטר? א', היא צריכה להשעות את עצמה לדעתי בשלב הזה. אני חושב שזה... היא יותר מראש ממשלה? לא, אז אני אומר עוד פעם, אין קשר, היא לא תפקיד נבחר, צריך להבין את זה. אין קשר גם בפסיקה בין תפקיד נבחר לבין תפקיד ממונה בכל הנוגע למועד ההשעיה, ואני אוסיף שברגע שיוגש כתב אישום, ככל ויוגש, על פי הוראת נציבות שירות המדינה היא תהיה בהשעיה, משום שתובע פלילי לא יכול לנהל תביעות פליליות כשיש לו כתב אישום. בוא נעבור לעוד נושא שהיה היום. בית המשפט העליון החליט שלא מספיק לו הנציגים שלו בוועדת השופטים, הוא גם רוצה להתערב מי יהיו נציגים של הכנסת. זאת אומרת, הוא גם מנהל את הוועדה מהכנסת. זה
חסר תקדים הדבר הזה. כן, בוודאי. בואו רק נאמר לצופים מה מדובר פה. אנחנו יודעים שהוועדה לבחירת שופטים היא מורכבת מתשעה נציגים, חלקם חברי כנסת. המחוקק... זה חלק מהחוק. כן, המחוקק בחוק יסוד השפיטה לא קבע עם חברי הכנסת, עם קואליציה או אופוזיציה. לצורך העניין, יכול להיות כולם מהאופוזיציה, כולם מהקואליציה. באים עותרים לבית משפט, אנחנו אומרים, תשמעו, יש מנהג חוקתי שבמשך שנים רבות היה איזון, שהיו נציגים מצד אחד מהקואליציה ומהאופוזיציה, ולכן, אם היה מנהג חוקתי, זה המצאה. זה המצאה, לא כי בממשלת האחדות של 84 זה נכון, לא היה. נכון, א', זה היה קמפיין, אבל אני רוצה לומר יותר מכך. יש פה חוסר שפיטות, היה צריך לדחות את העתירות האלה על הסף. אבל עוד פעם אנחנו רואים את אותו אקטיביזם על סטרואידים, שבעצם לא מספיק ההתערבות, ראינו את זה עם יולי אדלשטיין, לא מספיק ביטול חוקים, דיון בחוקי יסוד, הם גם יקבעו לחברי הכנסת מי יהיה חבר בוועדה לבחירת שופטים. אתם לא סתם חברי ועדת שופטים. הם קובעים מי ימנה את עצמם. בוודאי. הם קובעים, הם אומרים, אנחנו רוצים לסדר את מה שנקרא, את האנשים אצלנו בסידור עבודה, כפי שאתה יודע, אנחנו רואים מפלגות שאינן מתקיימות בהן בחירות, ואין בהן דמוקרטיה, אלא ראש הרשימה מסדר, אז בעצם פה אנחנו אומרים, בעצם היא הנשיאה, היא זאת שמסדרת פה את השופטים. עכשיו, אני רוצה להוסיף עוד דבר אחד, שזה במשפט אחרון. שכמו שאמרתי פעם, הפנייה לערכאות מנהלי, לבגץ, היה או בפגיעה בכללי הצדק הטבעי, או בהפרת חוק, הפרת חובה חקוקה. פה בעצם בית משפט העליון המציא עילות, ובעצם הפך את עצמו למחוקק על כל נושא הסבירות, שכל החלטה יכולה להיבחן בבגץ, סביר, לא סביר. ועכשיו יש משהו חדש, מנהג חוקתי, זהו, זה יהפוך לחוק בבגץ. יש לנו מילה חדשה, מנהל חוקתי. ואיך זה ייגמר לרחתך? קשה לדעת כי... אתה מכיר את השופטים? תשמעו, אני... קשה לדעת כי הרכב הזה גם... הוא דווקא הרכב מגוון, אבל אני חושב שעצם קיום הדיון, כמו קיום דיון בחוק יסוד שעבר בכנסת, הם קיימים דיון בהרכב מורחב, פה כבר מתחילה הבעיה. המון תודה, עורך דין אסי פוקס, שהגעת עד לפה, זה כבר מרשים להיפה. זה לעונג לי לבוא לדרום הארץ, להרגיש את מה שהם מרגישים פה. ואנחנו נפגש בהמשך. מה אתה אומר על זה? האם נקבל עכשיו מאמר של עודד מודריק? על העניין של שלשופטים מותר לקבוע את עצמם, או שעודד מודריק הפעם יפסיק, השופט בדימוס עודד מודריק הפעם ינוח איזה רגע אחד? תשמע, קשה, בוא נגיד ככה, לקבל איזושהי הערכה, האם הוא יכתוב או לא יכתוב בעניין הזה. אבל אני בטוח שהרשת... אם לא, הוא מישהו אחר. בדיוק. אני בטוח שהרשת תגעש ותרעש נוכח הדברים האלו, כי זה בעצם מדליק את כולם. אלו שבעד ואלו שנגד. זה יהיה השיח לפי דעתי ביום יומיים הקרובים, אלא אם יהיה לנו פה איזשהו אירוע קיצוני. אנחנו עוד אותו מסיימים, אבל יש לנו לפני הסיום משהו מיוחד. נמצא איתנו דוקטור, קצת רוח, לא רק מבחוץ, אלא גם בלב. אנחנו עוד זוכרים מהימים שהיינו ביחד בכנסת, אם אתה זוכר. נכון, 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 נכון. דוקטור יחיאל הררי, סופר ומרצה בתחום הקבלה והחסידות. ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? ערב נעים. הרבה אנשים מוטרדים היום. גם ברמה הכלכלית, גם ברמה הרפואית, אני אומר לך על עצמי אפילו, אני אתפר לך על עצמי, הייתי אמור להיות בבידוד. אני יומיים לא ישנתי רק מהמחשבה שאני צריך לשבת עשרה ימים בבידוד, לשמחתי קיבלתי הודעה שאני לא צריך. איך אנחנו צריכים להכיל את זה בתקופה הזאת? מצד אחד יש לנו ילדים, מצד אחד אנחנו רוצים להמשיך לחיות, איך אנחנו אמורים להתמודד עם זה? והמחיר הכלכלי, יש שני מסלולים מרכזיים שצריך לאחוז בהם. אחד, מסלול אחד זה לעבוד על המחשבות. בדרך כלל התרדות, מה זה התרדות? שאני לא מונח במקום הנכון. מה זה חרדה? אני מפחד מה יהיה ואיך הדברים יתפתחו. זה ממש להבין את הרעיון עצמו, איך הדברים יתפתחו ואיך אני אתמודד ומה יקרה ואיך אני אשלם את המשכנתה ואיך אני אשלם את הסחירות. ואחת העבודות המרכזיות שמדגישים בתורת הנפש היהודית זה לעבוד, להגדיר את המחשבות שלך. מה זאת אומרת? אדם שהמחשבות שלו בורחות בלי שליטה, וגם ילד, אין סיכוי שהוא לא ישלם מחיר רגשי, כי כל מחשבה תלויה ברגש. אחד הדברים המרכזיים זה לדעת להיות ממוקד ברגע הזה, במקום שבו אתה נמצא, או יותר נכון, במקום שבו אני בוחר להיות. זאת אומרת, אם אני יושב פה כאן ועכשיו איתך, אני מוטרד ממשהו אחר, מחשבון הבנק, מאולי יש מישהו עם קורונה, מהמצב הכלכלי שלי, אין סיכוי שלא יחטוף איזה זץ כזה רגשי, והזץ הזה יישאר בי וילך איתי הלאה. זאת אומרת, מסלול עבודה אחד זה ממש להבין את המחשבות, ומחשבות זה לא שכל, זה לא הכוח העיוני, זה המקום שבו מתבטאים הרגשות הלא טובים, החרדות והתרדות. להבין איך המחשבה בנויה, להיות מסוגל להגדיר אותה, ולראות כשמחשבה לא טובה מתקרבת
מתקרבת אליי, לא טובה במובן שהיא לא שייכת לרגע הזה. מגיעה מחשבה ואז מה עושים? ואז יש איזה ביטוי מאוד יפה של אדמור הזקן, שהוא אומר, קודם כל תחייך אליה, תראה שרגע הגיע לך הזדמנות עכשיו להכיר טוב יותר את עצמך, לנצח את הקרב שלך. מה שתלך הפוך על הפוך. זה לא הפוך, זה באמת מתנה, כי כשאתה לומד את הקרב, אתה לומד מה מתנהל לך בראש, כשאתה קשוב, כשילד קשוב, הוא יודע מה קורה לו, הוא לא מופתע ואומר, וואו, איך, מה קורה לי עכשיו, הוא לא זה לא גורם לו לאיזה יציאה מהמקום שלו ומהאיזון שלו. אתה מזהה אותה, אתה מחליט, אתה לא מתאבק איתה. ברגע שאתה מתאבק אותה איתה, היא תפסה אותך. ברגע שתתחיל לחשוב רגע מה יהיה ואיך נסתדר, זה עבוד. היה שיח, תמשיך, כן. הדרך החלופית היא מה? להציב חלופה אחרת. זאת אומרת, לשדרן, לאיש כלכלי, להורה, צריך שיהיה לו איזה משהו שהוא מעניין אותו, שמגרה אותו, משהו שהוא חושב שהוא מונח בו, שהוא יכול כאילו להשיח את הדעת אליו. זה יכול להיות השכת דעת לאיזה רעיון, לאיזה לימוד, לאיזה אתגר כלשהו. כי מה קורה? המחשבה התורדת רוצה לתפוס אותך. אם אתה לא תיתן לה ותציב לחלופה בכל רגע נתון, אפשר לחשוב רק מחשבה אחת. אם אני בוחר מהמחשבה אחת, אני מגן על עצמי מבחינה רגשית. אני לא משלם מחיר רגשי. והמסלול הזה הוא שונה ממסלול עבודה אחר, שבו אתה נכנס לעומק ורגע לומד את התרדות, ומתבונן להם בעיניים, למה? כי אז מה אתה עושה? אתה מקווץ אולי את האיום שלפניך, אבל אתה לא מקטין את עוצמת החרדה, אתה פשוט מעורר רגש אחר, רגש של גבורה ואומץ ויכולת התמודדות. היה שיח עכשיו, וגם זה מתחילת הקורונה, גם אנשים מבוגרים, אבל גם אנשים צעירים, זה צעיר נטל את חייו, בגלל בדידות. יותר אנשים נפטרו מהתאבדויות השנה מאשר מקורונה, זה ברור, כן? אני חושב שזה גם ימשיך, זה לא... כן, איך הבדידות הזאת שהקורונה מחייבת להיות בה, או בבידוד, או מבוגרים שהילדים לא קוראים לזה, תן את התרופת הפלא, סליחה שאני אומר בזה, אבל אתה יודע, בשני משפטים, כאילו, אדם בודד... במשפט וחצי לבדידות, מה זו בדידות? שהעולם לא מקשיב לי. יש לי מה לתת לעולם, יש לי מה להגיד, ומישהו לא מקשיב לי. כשמישהו בא לפסיכולוג ואומר לו, תשמע, אני בודד, אז מה הפסיכולוג, מה הוא רוצה ממנו? הוא אומר בעצם, יש לי תרומה, ואף אחד לא רוצה לקבל ממנו את התרומה. זאת אומרת, אין מי שיקבל ממך. ולבדידות יש גם כוח עצום. אתה יודע, גדולי ישראל היו מתבודדים. אדם שיש לו נקודה פנימית, הוא נהנה מהבדידות. הוא במקום עכשיו לחפש איפה לבלות בחוץ, הוא מחפש רגע להתקשר פנימה. נקודה מאוד גבוהה בנפש. והמשפט, ההצעה, זה לנסות למצוא מקומות בנפש שבהם אתה לא צריך אף אחד, לא במובן שאתה לא מזלזל באף אחד, במובן שאתה יודע שיש לך כוח השפעה, ואתה חשוב, ואתה מעריך את עצמך, וזה לפתח רגע את העניין הזה, ולא לחפש לייקים בחוץ, אלא לייקים בפנים. הנקודה הזאת הופכת אותך ללא בודד, למה? לייקים בפנים. לייקים בפנים לא רואים, אבל בפיד. זה תנועה בנפש. לא, אבל זה תנועה בנפש שהופכת אותי לבעל ערך בזכות עצמי. אתה יודע שהיה תקופה שפייסבוק או אינסטגרם רצו לבטל את הלייקים. את האינסטגרם, אני חושב שביטלו, כאילו, את כמות הלייקים, כדי שבדיוק מהדברים האלה, זאת אומרת... יש לא מעט מחקרים שמעידים על הרשתות החברתיות, שפוגמים במצב וגורמים ליותר דיכאון. אבל העבודה היא על כל אחד. נכון, אבל מצד שני צריך להגיד, תראה, הרשתות החברתיות, נגיד בן אדם עכשיו בודד, בסופו של דבר, דרך הרשת החברתית, הוא כן רואה את העולם. אם לפני 100 שנה שהיה את השפעת הספרדית, אנשים היו בהסגר או משהו כזה, הם לא ראו אף אחד. פה יש לך איזה סוג של תקשורת. זאת אומרת, הרשת החברתית היא לא רק דבר... אני מסכים, אבל הצד השני שלה, שאתה בעצם כאילו אומר משהו, ואז העולם לא יקשיב לך, יצאת איזה פייסבוק, איזה סטטוס. אז שמחה! לא, אבל הנקודת מפתח, אם אנחנו במשפט אחד, כמו שאתה לא יכול להיות בריא בלי לשמור על כושר, בלי לשמור על תזונה נכונה, בלי לעשות ספורט, אין סיכוי שתהיה בריא בלי זה. אתה לא יכול להיות בריא בלי לדאוג לנפש שלך, ולדאוג לנפש שלך זה להתבונן באיזה מזון רגשי אתה מאכיל את עצמך, איך אתה מסתכל על החיים, איך אתה מחליף משקפיים דרכם אתה מסתכל, וכשאתה מסתכל פנימה, בדידות יכולה להיות תנועה אדירה בנפש של צמיחה והתעלות וגילוי כוחות פנימיים. המון המון תודה, הרמת אותנו באיזה שתי קומות, המון תודה, ותודה לך, דודו אלצמן. ותודה לך. היה לעונג. תודה לך, איתן, שהזמנת אותי היום לפה. אני, הערוץ, אתה יודע, כולנו. כולנו בגלל שריקלין מגייס את הבן שלו, בוא נגיד את האמת. צריך להגיד. ובהצלחה לריקלין, ולבן שלו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. אחרינו ליטל שמש תהיה עם מהדורת החדשות, שגם היא תהיה מפה, גם מסדרות, אנחנו כולנו בשטח פה, וצפייה מהנה.